נא לשבת על כורסה נוחה ולשכב במיטה ולעצום עיניים. את הדקות הבאות נייחד לתרגיל הרפייה שיעזור לנו להיות רגועים יותר בשעות היום ושלווים יותר בשעות הערב והלילה. האזנה יומיומית להקלטה תעזור לנו להפחית את עוצמת האלרגיה ממנה אנו סובלים. האזנה יומיומית תעזור לנו להפחית גם את שכיחות הופעת התגובות האלרגיות. בעת ההרפייה אין כל צורך להתאמץ כדי להירגע. אין כל צורך להתרכז ולהבין כל מילה או כל משפט שאומר. קולי משפיע ומרגיע בצורה טבעית ונעימה. אנו מאזינים למנגינה השקטה והנעימה. ההרגשה היא כאילו המוסיקה חודרת לאיבר הסובל מאלרגיה ומרגיע אותו מבפנים. התחושה היא כמו בתוך חלום רגוע. בכדי להעמיק את ההרפייה, עלינו לשחרר את אברי הגוף השונים. נתחיל בכפות הידיים. בעדינות, נניע את אצבעות הידיים כאילו אנו פורטים על פסנתר. לאט, לאט. ונרפה. כפות הידיים מונחות ברוגע. הדם זורם לעבר כפות הידיים. הידיים חשות בכבדות נעימה. נניע אתה את אצבעות הרגליים. נניע אותן בעדינות לכל הכיוונים. ונרפה. כפות הרגליים מונחות ברוגע. הדם זורם לעבר כפות הרגליים. הרגליים חשות בכבדות נעימה. ונמשיך בהרפיית הכתפיים. נניע את הכתפיים במעגלים קטנים, קדימה ואחורה, למעלה ולמטה. ונרפה. הכתפיים נרגעות. שרי הגב רפואים. נניע אתה את הראש בעדינות רבה, ימינה ושמאלה. לפנים ולאחור.
העורף משתחרר. כתוצאה מהרפיית השרירים, הדם זורם בחופשיות לכל עברי הגוף. כאשר הגוף רגוע, כל השרירים משוחררים. בשעה כזו, הגוף מרפא את עצמו באופן טבעי. המוח דואג לזרימה מוגברת של דם, חמצן, מזון, ויטמינים ומינרלים לכיוון האיבר הסובל מאלרגיה. האנרגיה זורמת לאזור מעוררת בכל אחד מאיתנו תחושה מעט שונה. יש החשים בחמימות רבה. יש החשים בזרימת אנרגיה. מעניין מה תהיה התחושה היום. אני אהיה שקט לזמן מה. אנו נתרכז בתחושות המתפתחות באזור. נשים לב מה אנו מרגישים. לכל איבר בגוף יש צבע המעיד על תפקוד בריא. כתוצאה מהפחתת התגובה האלרגית, צבעו של האיבר שסבל מאלרגיה השתנה לטובה. אנו יכולים להבחין שצבעו בריא. האזנה יומיומית להקלטה זו מרגיעה את כל הגוף, משפרת את יכולתנו להפחית את הרגישות לגורמי האלרגיה. כתוצאה מכך, אנו נעשים בריאים יותר. אנו נעשים מחוסנים יותר. גירויים שבעבר גרמו לתגובה אלרגית, השפעתם השלילית תיעלם בהדרגה. אנו מסוגלים להשתחרר מהאלרגיה ולהיות בריאים וחסונים. אנו מתקרבים לסיומו של תרגיל ההרפיה. ניפרד מעולם הדמיון ונחזור לעולם המציאות. בהמשך היום נרגיש רעננים יותר ורעניים יותר. ננשום אתה נשימה עמוקה. נפקח את העיניים, נתמתח מעט. הרגשה היא כאילו התעוררנו מחלום נעים. אני מאחל לכולנו רוגע ובריאות.